פשוט מדהימה בשביל להתמודד עם כל מיני התמכרויות, כי כל התמכרות כזאת יושבת על רגש מסוים. למה בן אדם פתאום הולך לאכול? כי יש איזשהו רגש שהטכניקה שלו לברוח ממנה היא על ידי אוכל, או על ידי סיגריה, או על ידי, לא יודע מה, יחסים, או כל מיני טכניקות שאדם עושה בשביל לברוח מאיזשהו רגש שנמצא בתוכו. והעבודה עם התמכרויות זה להגיד לעצמי, אוקיי, אני, לפני שאני הולך לעשות את הדבר שאני מכור אליו, אני, לפני כן אני עושה את הטכניקה שלנו של השחרור. מנסה להרגיש מהו הרגש שאני מרגיש כרגע לפני שאני עושה את הדבר. ואז מה אני עושה? מציף את הרגש הזה ומשחרר אותו. ואחד הדברים שאתם תראו לאורך הדרך, שברגע שאני יכול לעבוד על הרגשות שעומדים בבסיס של ההתמכרויות שלי, לאט לאט אני רואה שאני יכול באמת לשחרר את השורש. ברגע שהכוח שכנגד הוא לא פרייר, הוא מחכה לנו בסיבוב והוא כבר יחזיר לי. אז תמיד להכריח את עצמי, זה לא עובד. אלא במקום להכריח, בואו נראה מהו, לפני שאתה עושה את זה, לך תעשה את זה בלי, תעשה את זה, אבל כל פעם לפני שאתה עושה את זה, תעשה את ההשקטה, ובואו נראה מה אני מרגיש לפני שאני עושה את זה.